היי, וברוכים הבאים לשיקו שוק, התוכנית שלא עושה שום הנחת סלב. והיום איתנו סוף סוף באולפן שיקו שוק, אלין כהן. שלום. כוכבת רשת, כוכבת... מה, איך מתארים את הדבר הזה, בבקשה, עוד לפני גיל 18? טוב, תראה, יש לי את המותג שלי קודם כל, שהבאתי לכם כמה מתנות. הנה, כבר לקחה. שזה נמכר בדיוטי פרי באתר גילטי ובאתר שלי. ואת הפרזנטורית של? אני פרזנטורית של 7 באופטיקנה. סמסונג, אדידס, מלא דברים, טפו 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 ברור. בלי עין רע, וכמה עוקבים באינסטגרם עליהם? יש לי כמעט 560 אלף עוקבים. עוד מעט תעקוף אותי. עוד מעט תעקוף אותך. אני קרובה עלייך, אל תדאגי, אני בדרך. אלין, כל זה לפני גיל 18. טל אלבנת יפר בעורכת האופנה של מגזין גובסטייל, שמזמן כבר לא בת 18, אבל יודעת משהו על העולם הזה. אני בגיל 18, לפי דעתי, הורדתי את הגלגלי עזר מהאופניים. בבקשה. אלין, מצביעה לעצמך בשיקו שוק את האמת? אני תמיד שואלת את כל האורחות שלנו. עושה לי שיק. ברור, ברור שעושה לך שיק. אתה עושה לי שוק. מוכנה לחלק שיקו שוק עכשיו בלייב? אני מוכנה. טל? ברור. קדימה. אז הראשונה לעלות ולבוא, תראו מי הבאתי לכם, אותך, אלין כהן. זה מה שלבש בהשקת העונה השלישית של פוש-אפ, של צחי קומה. את גם משתתפת בעונה הזאת? נכון. לובשת ברנדה. טל? אני מתה, מתה, מתה. אני מרגישה שאלין עשתה איזושהי מהפך, כי אנחנו כן עוקבים אחריה מאז שהיא הייתה יותר ילדה והכל. ואני מרגישה שמהמקום הזה של כאילו, גם ככה היא בחורה מאוד סקסית והיא מתאפרת והכל, אני מרגישה שאיכשהו היא מצאה את הדרך שלה. חליפות, ואת לובשת מלא חליפות בזמן האחרון. של ברנדה? של ברנדה, אני מכורה לברנדה. וזה דווקא נורא מגניב אותי איך שהיא לובשת, כי זה באמת הדרך הצעירה ללבוש חליפה. היא לא אישה מבוגרת, היא יכולה להשתולל. סינו ביטסטון מי לוק ביום שישי, את יודעת. נכון. גם אתה באת בלי מכנסיים? כמעט. סליחה, אני מכנס שורט, אני מבקשת. אני משחקת, אבל אני אומרת, זה הדרך הנכונה לילדה בת 18 ללבוש חליפה, לעשות את זה מגניב, חשוף במקום אחד, מדויק לפי דעתי לחלוטין. תודה רבה. אלין, בקיצור, הרמנו לך, שיק, נכון? כן. בואו נעבור לחלק באמת לאחרים קצת, שיקו שוק בביצה שלנו, נסרין קאדרי, בשני לוקים שונים באותו שבוע, אחד הגיע למולדת של המעצב שיער אסי שדה, בחליפה צהובה, שאי אפשר לפספס באמת, וביום למחרת הגיע בחליפה ג'ינס, לאותה השקה של צחי קומה. איך את מעדיפה את הנסרין שלך, אלין? האמת שאני אוהבת אותה יותר עם החליפה. צהובה. אני חושבת שהיא מדויקת יותר, היא נכונה יותר, היא באה, תראו אותי. ואני מאוד מאוד אוהבת את זה, אני חושבת שהחליפה יושבת עליה מדויק, מחמיאה לה בטירוף, וממש אהבתי אותה. הג'ינס, מה קורה בג'ינס? חמוד, חמוד. כאילו הייתי הולכת ככה לבית ספר, כן? אבל זה לא משהו שהוא לא טוב או לא נכון. היא כן התלבשה פה יפה, אבל החליפה הצהובה מתעלה לגמרי על הג'ינס. קודם כל, היא מתמזגת לי קצת עם אופירה הזויה, כאילו, בלוק, בפנים. אבל יש משהו, החליפה הזאת היא מזרה, היא סופר נכונה, היא מהממת לחלוטין, זה נראה לוק הרבה יותר טוב. סטייטמנט, אבל. אני חושבת ששני הלוקים הם לוקים שמבחינת אופנה, היו עוברים, נגיד הלוק הזה, פשוט לא מתאים לנסרין, אני מבנה הגוף שלה. אפילו את הז'קט הסגור שהוא, נכון. עם חצאית כזאת מגניבה. ככה, כמו שהיא מנהלה מגושמת והכל, אני בטוחה שמישהי שזה טיפה יותר ה-DNA שלה, או שהיה יושב עליה טיפה יותר נכון, זה היה יוצא לוק מנצח. זאת אומרת, ברור שהצהוב נראה יותר טוב, אני לא אוהבת, אבל בצהוב את הסגירה ההרמטית הזאת, איך שהיה צריכה משהו טיפה יותר משוחרר. והיו צריך לראות יותר חולצה, אבל יש קצת שינוי אצל נסרין, לא? אבל, כן, לחלוטין, והפריטים הם לחלוטין אופנתיים ויכולים לעבוד. שיק לצהוב, אבל עם כמה כוכביות של טל, להקשיב ולהפנים. ובואו תראו את הבאה בתור, גם כן שירן סנדל שחגיגה השבוע, גם ביום הולדת של שביט ויזל החברה הטובה. עם המכנסיים פה אנחנו רואים אותה, ועם הווסט השחור, מאוד אוהבת חולצות בטן מסתבר. וביום למחרת הגיעה גם לצחי קומה עם המעיל הגדול הזה של הדיקה. יש לי גם את המעיל שיש את השירן וגם את החולצה שהיא לובשת. אוקיי. אבל בעיניי לא הייתי חושבת על לשלב ביניהם, קצת עמוס לי גם שחור, גם אדום, גם האודם האדום, גם הצהוב, כאילו גם הג'ינס הכחול, קצת too much, אבל עדיין מבחינתי זה לוק שהוא מתעלה על השני, כי הוא יותר סטייל ויותר... מה מנצח? הג'ינס? הג'ינס. כן. מנצח. טל, זה קצת 90's בגדול, לא? הכי ניקי פרום דה בלוק, יש בזה לוק שהוא צעיר, עם יכולכת עם בטן חשופה, זה נורא קולי ומגניב, אי-פופי כזה. אני אוהבת את הלוק הזה, זאת אומרת, שוב, זה לא לוק שיקי, זה לא לוק מתוחכם, זה לוק של בחורה צעירה. לא טובים שלה ש... גם אני. נכון, בסט. אני אז שוק למה שלבשת אצל שביט ויזל, ושיק למה שקרה אצל צחי קומה. כאילו, נכון? גרסה הנכונה של זה. גרסה נכונה. ועוד אחת שחגיגה ביום הולדת של ירון ליכטנשטיין, הבעלים, מנכ"ל של ה-ADD. דניאל גרינברג אחת שהחליטה ללכת על פרוזן עד הסוף. היא לובשת מהבוטיק של מיכאלה, טל. מעקמת את הפנים, מה זה אומר? לא, אני חייבת להגיד שאני... בחורה יפה, נאה. בחורה יפה, אבל היא בת 20 ומשהו. בארבע.
סגנון קצת ניקול בספר שלי, היא בחורה צעירה, יפה, ראינו לפני זה איך ילדה מתלבשת, זה כאילו קצת לקסיס מדי בשבילי, היא יכולה להיות הרבה יותר מגניבה וצעירה. יותר מדי, יש את החברה שבאה לאירוע התרמה. בדיוק, חברה. אלין, מסכימה עם טל? מסכימה לגמרי עם כל מילה. בנות, שיקו שוק, זה היה הזמן להכריע. אני חייבת להגיד, אני חושבת שזה שוק, אלין, שוק, היא צעירה, היא מרגישה לי כאן. היא פספסה, רוצים לראות אותה צעירה ורעננה. היא יכולה לעשות את זה. על הפספוס. בואו תראו מי עוד חגגו באותה יום הולדת של ירון ליכטנשטיין. יש לנו את אייל גולן, בן הזוג של דניאל ואת אביב גפן, שניהם הגיעו להגיד מזל טוב. ואיך קוראים לתוכנית שלהם? אביב אייל. אביב אייל, בדיוק, אביב אייל. אביב. אביב אייל מנצח. אייל, בקל. אייל? מבחינתי הוא יצא כאן כל כך... אלגן. חתיך. כן. פשוט חתיך, עם הגולף, מאוד אהבתי את הג'קט, המכנס, הנעליים, מאוד מאוד אהבתי, אביב, אני פחות מתחברת ל... אז זה באמת עניין של טעם. מה הצעירים רואים שאנחנו לא? לא, קודם כל זה עניין של טעם. אני יותר מתחברת ללוק של אביב, כי זה קצת יותר רוק'נ'רול ומגניב, וכאילו יותר פשן. אגב, זה מייל של מונקלר, שעולה כמעט 6,000 שקל בפקטורי, 54, מי שבאמת... אולי קראו לאביב בתוכנית הזה. ידום בסגת, כן. כן, אבל בכל מקרה, הוא כאילו באמת יותר קול, כל האווירה יותר אופנתית. מייל מושלם. אבל גם אייל, אני חייבת להגיד, אני לא נמנית עם... לא תמיד אני אוהבת איך שהוא לא... אבל הוא כאילו משקיע, ואני מתה לזה. סוף כל סוף, גברים, הוא הולך לאירוע, הוא לבוש, רואים שהוא התאים את הכל. אני חושבת, אני חוזרת ואומרת, מידה אחת בכל הדברים יותר, הוא היה שיק ברמות. המכנסיים אצל אייל מושלמים, המכנסיים שהייתי לא משם מגפיים, אבל מה שטל אומרת, אני מציב לב, מידה אחת יותר. הכל, בכל הדברים. ואביב, מידה אחת פחות. בנות, אביב או אייל. אני יותר מתחברת לסטייל של אביב. אני אצל אחי, אני מנצח, הוא אביב גפן, אבל לא בנוקאוט. לא, לא, ממש לא, ממש לא. ניצחון... אייל עושה אחלה, והוא גם עושה משהו שזה הוא, נורא הוא. נכון, אז אחרי אביב גפן, אייל גולן. עכשיו מעונן גרסת שלומית מלכה, הגיעה לחגוג ביום הולדת שביט ויזל. כנראה שחורף, קר, יום הולדת בנמל תל אביב. בא לשיר קריוקי. אוי ואבוי. אלין. תראה, קודם כל אני חושבת שהיא מהממת בטירוף, אבל אני חושבת שהיא קודם כל הייתה צריכה לסדר את השיער. דבר אחד. אני מתה לזה. שתיים, אני לא אהבתי את הגרביים, כאילו, זה אני מאוד אוהבת גרביים, אני חושבת שזה נכון. אין מה לרדת, זה פשוט רע. אני מאוד אוהבת גרביים, זה עשי. אני אוהבת גרביים, אני שמה גרביים גבוהות, אני חושבת שזה סטייל, זה מגניב, אבל פה זה לא נכון, זה נראה לי כמו ילים, כמו פעם. אני לא הבאתי את הסוודר, טל, עם המעיל. גם אני לא. ועם התיק. אני מתה על השיער שגי הזה, כאילו שזה הכי פריזאי וזה, אבל הגרביון טיפה... זה טייץ טיפה. עם הנעליים המגושמות וזה, זה כאילו פשוט לא. יש איזה פריט אלין שהיית כן אולי לוקחת חוץ מהגרביים שאת מאוד חובבת? ממש. אני רואה שאולי הז'קט, אני חייבת להגיד שכאילו נורא מעניין אותי לראות מה קורה בז'קט, אני לא מבינה אם זה סטן כזה ישר, אני כאילו לא מצליחה להבין מה קורה שם, ונראה לי שזה פריט נחמד. אבל זה באמת כאילו מישהי שלא אכפת לה, לא אכפת לה, זה לא מעניין אותה. אבל לנו מאוד אכפת וזה שוק קוטור. שוק, שוק. שוק קוטור. שוק קוטור, ככה מסיימים עם זה. באחרונה חביבה יש לנו את מורן מזור, כנראה שהיא רצתה להיות ילדת דיסני כשהיא הייתה קטנה. הגיעה ליום הולדת של מעצב השיער אסי שדה, אותה יום הולדת שהראינו גם את הסרן עם החליפה הצהובה. מה קורה שם, אלין? אוקיי, תראה, זה לוק שהוא היה יכול להתאים מאוד לילדה בגיל ה-10. לנועה קירל. לקימור, לך, לזה, לנועה קירל. בעיניי גם המגף קצת יותר מדי צמוד, והוא לא מחמיא. קצת הרבה. אבל היא מהממת בסך הכל, אבל שוב, בעיניי. אני חושבת שזה בדיוק כמו הג'ינס של נסרין לבשה ודברים שלפעמים האוטפט, זה כאילו, אתה צריך להתאים אותו לעצמך. לא, הרצון לראות קצת יותר צעירה, וזה לא עושה את העבודה כמו שצריך בעיניי. להפך, זה מבליט. היה משהו שהיה כן מצליט, הסוואטשר כן אפשר לעבוד. סוואטשר מהמם עם ג'ינס כאילו... ג'ינס בויפרנד. בויפרנד, סקיני, סניקרס מגניבות. זה עקב. טוב, זה היה שיעור באופנה עם אלין כהן. אלין, היית אחת האורחות היותר... חרצות. מה, זהו, אני רוצה עוד. ביי, תשארי פה עוד יום כדי שנצלם ונשארת כאן לתמיד. שאתה? אלין כהן, עלי והצליחי, יקירה שלנו. תודה רבה רבה. איתנו קיבלת מצוות המורים. תלמידה מצטיינת. רגע, אבל איך אני התלבשתי היום? מה זה? מושלם. כבר הרמנו לך, אי אפשר לקום, אי אפשר לקום, אי אפשר לקום. תלמידה גם מופרעת, בין בהתנהגות, על מה שקורה פה טל, מועצה פדגוגית, תקרא לך לשיחה. עד כאן להפעם, שיקו שוק, ותודה רבה שהגעתם איתנו. ביי, אוש.